אז דניאל טל, מריבו, מה שלומך? בסדר, ברוך השם. מצוין, טוב. שומעים אותי הפעם, אני מקווה ששומעים. כן, שומעים מצוין. אה, אז נשמח שתספר לנו את <coughs> הסיפור, איך כל זה התחיל. איך התחיל דניאל טל? נולדתי. אוקיי. <coughs> אוקיי. <coughs> אני מסכים, <coughs> ו... אבל איך הגעת באמת לתחום הנדל"ן? איך... אה... ברעיון המקצועי אנחנו מדברים. <coughs> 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 אז איפשהו שם לפני משהו כמו עשור, בעצם הייתי חייב משוחרר, כולם כזה מועדפת, כולם פחות או יותר עבדו לפי הספר, כי זה פחות אתגר. עבדתי שנה במכירות, ככה, אתה יודע מי אגב הגחה. סלולר? כן, בתחום הסלולר ניהלתי מוכרנים, די מהר. <coughs> אבל באיזשהו שלב, אתה יודע, זה, זה כבר מיצה את עצמו, וגם פחות התחברתי לסגנון, מכירתי והכול. בזמנו, אתה יודע, היה את כל, ה... כל העניין הזה של החוסר אמינות בכל החברות סלולר וזה, אז פחות התחברתי, ו ובאמת אה, מיציתי את זה מהר מאוד. אה, אחר כך הלכתי ללמוד, נוכלות ועיצוב פנים. <coughs> כן, זה לא הרבה יודעים. תמיד אהבתי, גם כילד, באמת, תמיד עניין אותי כל העניין הזה של תכנון ובתים ובנייה וכל מה שקשור באמת לנדלל, וזה תמיד סקרן אותי. כשכולם ראו לצורך העניין סדרות בטלוויזיה, אני הייתי רואה אה, תוכניות ככה על, על תיווך כזה בארצות הברית ועל נדלן והשבחות וכל מיני דברים כאלה בערוץ הבית, נראה לי זה היה. אז אה, באמת תמיד אהבתי, וזה איפשהו תמיד היה איזשהו שיח אצלנו ככה בבית. לאט לאט באמת זה התגלגל, אחי יש לי אף תהום, נכנס לתחום שנה לפניי, התחיל לעבוד, אתה יודע, ראיתי שהוא מצליח, ראיתי שזה... כלבד או תחת איזושהי סוכנות? הוא נכנס... איזושהי סוכנות? איזושהי סוכנות שעבדה בזמנו, ואני עוד הייתי סטודנט, כמה שפיכול לקרוא לזה סטודנט, כן, לאדריכלות ועיצוב פנים. עברתי איזשהו אה, תאונת דרכים, בזמן הוא היה לי אופנוע, <אז> הייתי קצת ילד מופרע, אז עברתי תאונת דרכים, זה ככה נתן לי זמן אה, לשבת עם עצמי, לחשוב באמת אה, אה, מה מעניין אותי, אתה יודע, בכלל, ככה קיבלתי איזו הפסקה ככה, אה, זה, כי עם הציונים וזה באמת היה סבבה, ואתה יודע, אני אומר, אני, בן אדם מאוד מאמין, אני אומר כל מילה מעלה. כנראה זה היה צריך להיות בשביל לעשות איזשהו, להעמיד אותי באיזה צומת דרכים. תוסיף על זה שגם בזמנו, אני לא אשכח את זה, היה איזה יום, למדתי במכללה טכנולוגית, ליד סמי שמון, פולו, באר שבע, היה איזה יום שישבנו כזה, יש שם בטונדות וזה, וישבנו ובאמת היה לנו כאן זמן, אתה יודע, יש שם... הפסקה? כן, איזושהי הפסקה, היה לנו זמן עד איזה שיעור אחר וזה, ואחד המועצים ישב איתנו ופשוט התחיל לבכות לנו, כאילו, והיינו הפסיכולוג שלו. כמה עובד קשה, וכמה אין בזה באמת יותר מדי כסף, ועד שמרוויחים, ועד שזה. זה לא מה שעזר לי לקבל את ההחלטה, אבל בוא נגיד שזה לא דרבן אותי להמשיך. בסדר? <אז> יכלתי, יכלתי לחזור, אבל בחרתי שלא. אני יכול להגיד לך שהמרצים שם ממש לא אהבו את זה שאני עוזב, כי באמת הייתי, כאילו, היה לי ציונים טובים והכול. ואז <אז> איפשהו בגיל 23, זה, זה בערך, נכנסתי כבר באמת למשרת תיווך. עבדתי שם שנתיים בערב סדר גודל, ילד באיזה שאלה זה? לדעתי ב-24, משהו כזה, כן. 14. אה, לא, ב-14, סליחה. ב-2014, 15, משהו באזורים האלה, סוף, סוף 14, אה, ועברתי את התהליך כמו שבעצם כולם עוברים. התחיל כסוכן נדל"ן, אה, ילד נמרץ עם חלומות גדולים. איך הצלחת ב-2014? אני יכול להגיד לך שאני נכנסתי לתחום, לקח לי משהו כמו כמה חודשים לסגור עסקה אחת. ראיתי מסביבי... סביבה, נו, סליחה. ראיתי מסביבי סביבה של רוב החבר'ה היו צעירים, ובאמת, אתה יודע, כאילו, לא, לא באמת היה איזשהו מודל גדול לחיקוי, אבל... אבל uh, אם הצלחתי, בוא נגיד שלקחתי משהו כמו חמישה חודשים לסגור את העסקה הראשונה. התמקדתי יותר באמת בלקבל כמה שיותר ידע, בלהעמיק, ללמוד, לחפור את כל התחום הזה לכל מערך חברה, ולא, ולא רק לנסות למכור את הדירה הראשונה. Uh, בנוסף, אפילו אימא שלי פעם אמרה לי אז בזמנו, אני לא אשכח את זה, אולי זה לא בשבילך. כי לא הצלחת למכור כי לא, לא מכרתי כמה חודשים, ואימא שלי הבן אדם הכי... אחי... מדרבן והכי כאילו דוחף והכי באמת איזה... אז ב-2014 היה קצת ככה שוק הנדל"ן, אה, היו, היה נורא קל לגייס דירות בבלעדיות והיה נורא קל, אה, באמת, אה, היה מאוד קל אה, לייצר את העבודה, אבל לא היו קונים, זאת אומרת, לא היה באמת יותר מדי קונים, אני זוכר שבבסיס שלי הגעתי למשהו כמו 40 דירות בבלעדיות, זה המון. <ע> <ע> ונאט לאט זה, זה, זה קרה, זאת אומרת, זה נפתח. מהר מאוד אפילו הייתי עוד באותו, זאת אומרת, מקום שעבדתי, מכשיר סוכנים, לא, שקיבלתי איזה תפקיד או משהו כזה, סתם באופן עצמאי, מכשיר סוכנים, חונך, אתה יודע, היו מצמידים אליי כל מיני סוכנים חדשים יותר שנים מגיעים, שכאילו יקבלו ממני איזושהי דוגמה, מה שנקרא, איך צריך לראות סדר-יום של מתווך גדלן וכל מה שקשור. ומה, איך אמרו להיות באמת סדר יום של מתווך נדל"ן? או, זה, כל הפודקאסט עכשיו זה... לא, לא, לא. בוא תן לי איזה טיפ, איזה משהו. תראה, אני אענה לך ככה, אנשים חושבים שלהיות מתווך נדל"ן זה עבודה על הדרך, זה משהו שאפשר, שכל אחד יכול לעשות. אני פחות מאמין בזה, לדעתי דיברנו על זה גם בפעם הקודמת. אני מאמין שתחום הנדל"ן בעתיד... זה יגיע גם לארץ, זאת אומרת, יעבור איזשהו, עוד איזושהי מתיחת פנים ועוד באמת איזושהי התמקצעות, ואני בטוח שבאיזשהו שלב זה יגיע לרמה שיהיה סף קבלה אה, אפילו לתחום, כמו בכל תחום לגיטימי אה, אחר. אה, אה, אה. בסוף אה, מתווך שקם בבוקר, אנשים חושבים שזה עבודה, אתה יודע, גם מוכרים את זה ככה, כל הרשתות, זה עבודה גמישה, עבודה אלסטית, אין תקרת זכוכית, כל מיני דברים כאלה. והשקר וה, וה, הזה שמוכרים, סליחה שאני קורא לזה ככה, פשוט מושך אנשים שהם לא מתאימים. מלכתחילה, זאת אומרת, כבר שם יש לנו איזשהו איקס, זה פסול. בסוף מתווך צריך להיות בן אדם מאוד מאוד חרוץ, מאוד אמביציוני, מאוד, זאת אומרת, שמוכן לקבל מרות, כי זה קצת דיסונלס, אנשים חושבים, אני הולך להיות עצמאי, מה, אני צריך מנהל על הראש? אתה יודע, מוכרים את זה, אין לך מנהל על הראש. אז כן, יש מנהלים על הראש, ואין אחד שאין לו אחד כזה. זה לא מנהלים, זה אנשים שנקרא לזה מנטורים, לא? שמנחים. אם לא תלמד מאלה שכבר עשו את זה, לא תדע לעולם. אף אחד לא נולד מתווך נדל"ן, כמו שאף אחד לא נולד רופא, בסדר? ובאמת, באיזשהו מקום, אני בעצם כתבתי לעצמי איזושהי תורה, אני אקרא לזה. בסדר? אני קטונתי מלהיות איזה רבי, אבל כתבתי איזושהי תורה. איך צריך להיראות סדר יום של מתווך, איך הוא צריך להתבטא, איך הוא צריך לדבר, איך הוא צריך, איזה כלים הוא צריך לקבל במהלך הדרך, זאת אומרת, איזה כישורים וכן הלאה וכן הלאה. ו ואם מתווך מצליח, אם אנחנו מדברים על מתווך מצליח, אז הסדר יום הוא אינטנסיבי, זה לקום נורא מוקדם בבוקר, להיות בעבודה כבר בשעה שמונה, שמונה וחצי, לכל המאוחר תשע, לא יותר מזה. ככה אני לפחות מאמין. אני עשיתי ככה, אני יכול להגיד לך שאני אספר ואז אני אגיד לך מה אני עשיתי, בסדר? אחר, כמובן, מתחילים בבוקר, שותים איזה כוס קפה, קצת אומרים שלום, יחסי האנוש, ו וכל אחד יש לו עמדה במשרד, והוא צריך לשבת ולהתחיל לעבוד, להתחיל לתאם פגישות פרזנטציה, זאת אומרת לאחר הצהריים, אם זה שיחות פולו-אפ, חזרה ללקוחות, אם זה מוכרים וקונים, אם זה לעשות שיווק, פרסום. לא חסר עבודה למתווך נדל"ן, מי שעובד בתחום הזה ויש לו שעות מתות, הוא פשוט לא יודע לעבוד, חד משמעית. אני יכול לספר מה אני עשיתי כשהייתי ילד, הוא יותר נכון, הוא מתחיל בתחום. תראה, בתור בן אדם מתחיל, בדרך כלל אתה לא בא עם איזשהו רקע כלכלי. אתה מגיע, אם יש לך כמה עשרות אלפי שקלים בצד, זה נהדר. רוב האנשים שנכנסים לתחום הזה, דרך אגב, הם בעמדת מפתח נהדרת, כי רובם גרים עוד אצל ההורים. אין איזה משהו, ש... כן, אין, אין, אין... התחייבות הראשון, כל מיני דברים, זה רוב האנשים, יש גם אחרת, אבל זה רוב האנשים. ו... ובאמת, בסופו של יום, אני, כש... כש... כשנכנסתי לתחום, אתה יודע, אמרתי, אם אני נוגע בזה, אני עושה את זה כמו שצריך. זאת אומרת, מאלף ועד תו. מה שכולם עושים, אני רוצה לעשות יותר טוב. כמה שכולם עובדים שעות, אני רוצה לעבוד יותר שעות. אז דיברנו על זה שבדרך כלל בהתחלה לפחות אין איזשהו רקע כלכלי, אז אתה צריך להיות גם, גם המזכירה, ואתה צריך להיות גם המנקה, ואתה צריך להיות גם המתווך עצמו, ואתה צריך להיות בעצם מכלול של דברים בבן אדם אחד. ואני לפחות הייתי קם בבוקר, עוד לפני שבכלל הייתי מגיע למשרד, אז הייתי מחלק פליירים, והייתי מחלק מגנטים, ובאמת עושה הרבה מאוד פעולות בשביל בעצם לא לפגוע ביום עבודה שלי, בסדר? השוטף, מה שאני צריך לעשות. עוד לפני שהייתי מגיע. זאת אומרת, אני לקחתי את זה באמת כמה צעדים קדימה, ואני מודה על זה, כי בסוף זה הביא אותי לאן שאני נמצא היום. זה לא תחום לעצלנים, בואו נשחרר את הרעיון. זה לא תחום לאנשים שהם נכנסים עם איזשהו מייסן של טוב, אני מנסה. נראה לי כל מי שנכנס לתחום הזה אומר, אוקיי, טוב, אני הולך לעשות מיליון שקל בשנה הראשונה, לא? זה כאילו מאוד נוצר. אתה שואל אותי? אני שואל אותך. כאילו זה לא... מעט מאוד אנשים עושים אפילו חצי ממה שאמרת, בטח לא בשנה הראשונה. אני יכול להגיד לך שהרבה מאוד מתווכים לא עושים מיליון שקל בכלל, זאת אומרת, בשנה, אוקיי? אה, מיליון שקל צפונה, אני מדבר וכולל מע"מ, כולל הכל, בסדר? מחזור של מיליון שקל זה איפשהו בערך, בערך, בערך אה, בין 40 ל-50 עסקאות. תעשה חשבון, פחות או יותר, פוס, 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 נאר, לא, זה הסדרי גודל. כן, ממוצע 20-30 אלף שקל, זה פחות או יותר מביא אותנו לשם. ולצערי לא כולם עושים את זה, זה לא שאין עסקאות בשוק, פשוט הם לא תמיד באמת לומדים איך לעשות את זה, כי זה כבר לבנות עסק. זה לא ללמוד תיוור, אלא זה ללמוד איך אני מייצר עסק. זה לא מוגבל, זה בדרך כלל כאילו, יש כמות מוגבלת בסופו של דבר של עסקאות, של אנשים שמוכרים וקונים. נכון. אז אם זה נגיד כמות מוגבלת, אז כנראה שיש... תקרת זכוכית, אי אפשר להגיע עכשיו ל, לא יודע, ל-100 מיליון או לא יודע, ל-200 מיליון, נכון? לא נראה לי שאפשר להגיע לזה. קודם כל אפשר להגיע. אוקיי. אבל כנראה שזה לא ב... לא אולי באותו אזור, לא? זה כנראה צריך... איך? איך אפשר להגיע למטרח מלחמה? האחוז המרה וכלכלה ואיך פותחים עסק זה כבר נושא אחר, אבל, אבל ככה על קצה המזלג, אם אני היום יודע לייצר, סתם דוגמה בתור מתווך, כן? בסוף אתה צריך לעבור בעסק את כל השלבים. אם היום אני יודע לייצר בתור מתווך... אה, אה, מתחיל, סתם רגע נתון, מתווך מתחיל, זה עד שנתיים, לא לטעות. זאת אומרת, אתה יודע, היום אנשים הולכים לומדים תואר ארבע שנים, חמש שנים, בשביל משכורת, 10,000, אלף, לא יודע, כל אחד mm -hmm. בתחום שהוא בחר, אז מה, לא תלמד שנה, שנתיים בשביל לייצר ארבעים, חמישים, שישים אלף שקל? כאילו, אתה מבין? זה, זה מבחינת הכדאיות, אז הסבלנות משתלמת. זאת אומרת ללמוד, לא רק להתעסק בזה, לנעמוד? לא, אני, לא אני מאוד... מדבר, על, מדבר חד משמעית על לימודים, אני לא מכיר מישהו ש... תראה, לייצר כסף זה עניין של תמורה, נכון? זה תמורה. אתה חייב לתת ערך. עד שאין לך ערך לתת, למה שתקבל את הכסף הזה? זה אחד. זה לא רק, זאת אומרת, זה גם יעילות, זה בדיוק מחזיר אותנו מהנושא קודם, כי זה נושא של יעילות. אני יכול לעבוד 8 שעות ביום, או 10 שעות ביום, או 15 שעות ביום, ולא לייצר עסקה אחת, ואני יכול לעבוד שעתיים ביום ולייצר חמש עסקאות בחודש, בסדר? וככה זה בדיוק עובד. השאלה, מה אני עושה בזמן שאני נמצ אתה יודע, יש כאלה בואים אומרים, תשמע, אני... בוכים לאישה או לזה, אני מהבוקר עד הערב בעבודה, ווואלה, לא רואה פרות. סבבה, אתה באת לעבודה או באת לעבוד? אז זה נכון, הם באים, הם צחקקים, הם עושים מגניב, עושים כיף, כל המסביב חוץ מהעיקר. תכלס, אם תפרק את זה לגורמים, הם לא עובדים אולי שעה ביום. אני רציני לגמרי. שעתיים, שלוש. עכשיו, בן אדם שעובד שעתיים-שלוש ביום, מה ציפיות שכר שלו בכלל? למה הוא חושב שהוא יעשה עשרות אלפי שקלים בחודש? מי שבאמת מרוויח כסף בתחום הזה זה אנשים שעובדים מאוד קשה, או שכבר יש להם יכולת כלכלית לשלם משכורות לאנשים שיעבדו בשבילם. בסדר? אבל גם אז צריך כישרון, או צריך לדעת לנהל, אתה לא יכול ביום אחד... אז תראה, קודם כל קודם כל זה לא קורה ביום אחד, ויש חברות שבאמת מנחות. אני, תראה, אני קצת עוף מוזר בבאר שבע בעניין הזה. הייתה לי את הבחירה. זאת אומרת, אני לא... אני לא מאמין בכמות, בכלל לא מאמין בכמות. מה קורה כמות של מה? של סוכנים, של פחות מאמין בזה, אני לא... זה לא עובד. זוכר, אמרת לי, דקה-שתיים קודם, כן, אבל יש איזושהי תקרת זכוכית, כמה... זאת אומרת, איך אנחנו עושים פענוח לעסק? אנחנו בודקים כמה אחוז אוכלוסייה יש שם, נכון? כל העסקאות. כן, אם אני עכשיו רוצה לפתוח בית קפה, עזוב רגע תיווך. אני אבדוק כמה אנשים גרים בשכונה. מה הרמה הסוציו-אקונומית, אני אבדוק את כל הדברים, שאני אבין מה הפוטנציאל, נכון? הכנסות ומהקהלים שלי וכן הלאה. אותו דבר פה. אם אני יודע שיש סתם דוגמה אלפיים עסקאות בשנה, גם אם זה יצטרפם לאלף, mm -hmm. זה עדיין המון עסקאות למתווך. נכון. יש לו בתיאוריה פוטנציאל לעשות אלף עסקאות בהנחה בנוספורמן ועושה הכל לבד. Yes. סתם, נניח, נכון? Yes. אבל yes. ברמה, ברמה רעיונית זה נכון. Yes. בסדר? אבל יש שם שתי צדדים, נכון? אם זה אלף, אז זה כאילו אלפיים. יפה. עכשיו, עכשיו, עזוב רגע צעד או שניים. עכשיו תסתכל על הדברים כמו שהם. אם אני מתווך, ואני רוצה להגיע ל-40, 50, 60, 70 עסקאות בשנה, דרך אגב, בודדים, ועל כף יד אחת אני אספור את האנשים שבכלל עושים את זה באזור הדרום, זה עדיין? זה עדיין? הדרך לשם ארוכה, זאת אומרת, זה לוקח בין חמש לעשר שנים, לא לטעות. גם, גם התהליך, גם בדרך, מרוויחים, מרוויחים טוב. גם את הערך שעושה על שלושה עסקאות, זו הכנסה נהדרת, כאילו זה, זה מאוד יפה ביחס, סליחה, לכמות ההשקעה שלו ולמה שהוא למד ומה שיש לו להציע, אם הוא היה בוחר בתחום אחר. אבל לגבי הנושא הזה של תקרה או לא תקרה, אני לא חושב שבאמת יש איזושהי תקרה ואני אסביר גם למה. אותנו לא מעניין רק כמות עסקאות, אלא בוא, כל בעל עסק, מה מעניין אותו? כמה לקוחות נכנסים או כמה... כמה פדיונות יש לו בקופה. לא, זה לא... לא תמיד זה בא ביחד. אני אסביר. אם אנחנו נוגעים לא בכמות, ואנחנו יותר שמים דגש על האיכות, אז בדרך כלל מה שקורה זה ערך העסקאות. אתה יכול לעשות עסקה, הנה, קח, 2% פלוס מע"מ במיליון שקל כמה, זה 20 פלוס מע"מ, נכון? 24,000 חמחים חברי כנסת. 23,400, לא משנה כמה. זה פחות או יותר, 1,750, וזה נכון. ב-100 מיליון כמה זה? Então, <limitations> אז כמה עסקאות כאלה נכנסות ב-100 מיליון בעסקה אחת? אתה מבין? תראה לסוף דעתי, בגלל זה אני אומר, זה לא רק הכמות, אלא זה גם האיכות, ושוב פעם, יש פה הרבה משמעות, יש פה הרבה עניין של ערך, יש פה, תבין, אני, כשאני פוגש לפעמים סוכנים, לא משנה אם זה חבר'ה שעובדים אצלנו, או חבר'ה שלא עובדים אצלנו, והרבה מתייעצים איתי, הרבה פונים איך, למה, כמה, אתה יודע, עובדים באמת, זה, משתפים אותי, מספרים לי וזה. אני בדרך כלל אומר לאנשים, כשאתם תשימו את, ה, את הלקוחות שלכם במרכז הבמה, ואתם תבינו שאתם לא צריכים לעבוד בשביל כסף, אתם לא צריכים לעבוד בשביל כסף, תבין כמה זה נשמע אבסורד, כן? אלא mm -hmm. תעבדו בשביל להיות הכי טובים, בשביל ל, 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 באמת להביא את העסקה הכי בריאה, הכי מתאימה, הכי זה, ולעשות את הדברים בצורה נכונה, כמובן מלווה בהרבה מאוד דברים סביב, יחסיינו, יש כל הדברים. שם אתם תתחילו לראות את הפירות, כי כסף, בסוף יש לו טבע. כשאתה רודף אחריו, הוא בורח ממך. כשאתה לא רודף אחריו, הוא מגיע עד אליך. Okay. ככה זה עובד, בסדר? זה הסוד, זה הארץ בשוק הזה. אבל אתה צריך להאמין, לא, אתה צריך להאמין ש... אם, אם אין אמונה, אל תיגע. בן אדם שהוא לא מאמין, יהיה לו מאוד קשה לעשות כסף. זה לא משנה במה דרך אגב, אבל אמונה חייבת להיות לו. אוקיי, okay. היום. אתם ברוו, במה אתם מתעסקים? אתם אני לא מתעסקים רק בתיווך נדלן, נכון? נכון. אז איך כאילו, אוקיי, בואו... מה... אז אני חושב שראיתם, או בניתוח הכלכלי אצלכם, אמרנו, אוקיי, כדי להגדיל את זה, צריך לעשות עוד דברים, נכון? זה, אני חושב שחלק מה... אם היית שואלתי, ש... שואל אותי את השאלה הזאת לפני 4-5 שנים, אז הייתי אומר לך, שמע, בואו נביא 100 סוכנים, זה לא כזה מסובך, כן, בעיר של 300,000 תושבים, מה, איזה, כלום. בוא נביא חבר'ה צעירים, ויאללה, ואז נעשה חשבון, וכל סוכן, סתם דוגמא, נניח, נניח, משאיר עשרת אלפים שקל, נכפיל במאה מיליון שקל רווח, נכון? חשבון. זה לא נכון. אז העניין הזה של הכמות, זה בשביל באמת לייצר אפס, אה, נפס, זה עסק, זה נפס, מניב, צריך רגע לעשות שינוי פאזה ותפיסה, כי מה שנכון במספרים, בדפים ובתחזיות, לא תמיד נכון בשטח. בסדר? הוא לא תמיד בא לידי ביטוי בשטח, ולא משנה מה תעשה. כי בסוף, כל סוכן זה יש יחידת רווח, וההצלחה והלא הצלחה שלו לא תמיד תלויה לא בך. בסדר? יש פה חלקים אישיים, יש פה הרבה דברים מסביב. זה נורא דינמי. אצלנו, אמרת נכון, אנחנו לא עושים רק תיבוכיית שנייה, בעצם אפשר לחשוב שאפשר לראות את זה כאילו ויש שני משרדים במשרד. יש לנו את המשרד תיווך יד שנייה, ויש לנו את המשרד היזמה, בעצם מחלקה שלמה של ליווי משקיעים, יש שם יועצי מכירות וסוכנים, ויש שם מעצבת פנים ואדריכלית, ויש קונסטרוקטור, ויש מנהל עבודה, ויש הרבה מאוד תהליכים בשביל לייצר ודאות בעצם ולייצר מוצר טוב בסוף, שזה משהו שהוא מאוד מאוד חשוב. ובאמת אנחנו בשני הכובעים האלה. מה זו יזמות ורוצה פה? אנחנו יודעים לבנות ממש תוכנית עסקית ללקוח. היום אני יכול להגיד את זה בכל רם ולהגיד את זה כמו שצריך ובבירור, ודרך אגב מוכרים דברים הכי ריאליים, זאת אומרת, לא סיפורים. הרווח הוא בקנייה, כבר. ואם זה יעניין אותך, אני גם אספר לך, אני אתן לך דוגמה איך זה קורה. <אח> בעצם אנחנו יודעים לקחת אנשים שיש להם מון עצמי נמוך. אני לא מאמין בעסקאות אפס. לא לספר סיפורים מאנשים. כל מיני פרסומות של בוא תקנה דירה בלי כסף או נדל"ן בלי כסף, זה נורא מסוכן, וזה לא שווה את זה. זאת אומרת, זה לא נכון. אוקיי. אני ללקוחות שלי לא ממליץ, אני מקבל אלפי לידים כל חודש, ואני יכול להגיד לך שהסימון שלנו מאוד גדול. אלה שהם פונים אליי, הרבה שמעתי שחברה ככה וככה, אפשר לקנות נדל"ן בלי הון עצמי, אז, אז תלך לחברה ככה וככה. אני יודע שגם קוטג'י אפשר לקנות mm -hmm. בלי כסף, בסדר? זה בטח לא דירה. Mm -hmm. אבל אנחנו כן פונים לאנשים שאין להם יותר מדי יכולת, זאת אומרת, הון עצמי גבוה, mm -hmm. משהו בין 150 ל-300 אלף שקל, זה הכרטיס כניסה. Mm -hmm. ואנחנו יודעים לייצר להם נסגרות שיביאו גם 100 ו-200 אחוז על הכסף בזמן קצר יחסית, שנתיים, שנתיים וחצי, שלוש, כל אחד זה, זה תורה שלמה. ואיך זה בעצם קורה. לקוח מגיע אלינו, בדרך כלל זה פגישות פרונטליות לגמרי, זאת אומרת, אין פה המתווך הזה שנפגש ליד דירה, הם לא באים לקנות דירה. הם קונים פה עסקה, הם קונים פה רעיון, בסדר? המוצר הוא שונה לחלוטין. לקוחות פונים אלינו, אתה יודע, לידים, נכנס ה-CRM, עניינים, אנחנו מייצרים פגישות פרונטליות, פגישות אפיון. אנחנו, א', בודקים את ההתכנות הכלכלית, הכנסות, הכל, באמת כל, כל, כל מה שצריך. אם צריך כבר איזשהו ליווי קצת יותר מקצועי, אז יועץ משכנתאות וזה, אבל ברמה הראשונית, ברמה הרעיונית, בשביל באמת להבין מה המסגרת יכולות, בשיחה הזאת אנחנו מבינים את המטרות, אנחנו מציבים מטרות, יעדים, ממש ככה, מדברים על הדברים היותר טובים והפחות טובים, זאת אומרת, מעלים גם... לא, אבל מה זה אומר, כאילו, יזמות זה בן אדם מגיע לכם עם סכום של כסף מסוים? ובסוף... רוצה את זה במילה? No. נו. הם רק שמים כסף. הם <laughs> לא יודעים כלום. לא, no, <laughs> אבל שמים <סיים laughs> כסף, ומה הם <laughs> מקבלים בסוף? כסף. אה, יותר כסף. חד משמעית. אוקיי, okay. ובד... ובדרך בעצם באמת, אה, מה זה, שינויי טאבה? מה, מה כאילו... أي, טוב, אני, אני אסביר. חלק מ... רוב, עיקר העבודה זה פשוט לאתר עסקאות מתחת למחיר השוק, היא באזור, כמובן כל אזור והמחיר שוק שלו. ששם טמון הרווח, זאת אומרת, אני לא מוכר עליית רווח עתידית לאף אחד. אה, שבמראש, אוקיי, יש... זאת אומרת, אני אתן דוגמה, לאתר מתחת למחיר שוק, לעשות השבחה לנכס, להעביד אותו, השבחה, כן, וכמובן למכור אותו הלאה ללקוח שרוצה עסקת צוהר. זה להשבחות שיש. נכון, עכשיו, איפה הרווח פה, ואיפה הוודאות פה בעסקה, ואיפה הביטחון? תראה, שאתה לוקח בן אדם שמחזיק דירה, לא מוזכרת, אין חלונות. אין אינסטלציה, לפעמים זה לא מחובר אפילו לחברת חשמל. סתם, בית גמור. הבית הזה היום לא יודע להביא אפילו שקל אחד בחודש, אוקיי? לקחת דבר כזה, לעשות השבחה, זה יכול להיות 100,000 שקל, זה יכול להיות 200, 300, זה תלוי בנכס. אם זה בית קרקע, זה מגיע גם למאות אלפי שקלים. לקחת בית כזה, לעשות לו השבחה, משכירות של כלום, בסדר, נכון? אפס שקל. אם הממוצע שכירות באזור זה סתם דוגמה, 2,500, להביא את זה אפילו ל-3,000, 3,500 שקל, כי הבית אקסטרה יפה, או שלקחת שתי חדרים, להפוך לשלושה, ארבעה, חידות, כל מיני כאלה, בעצם להניב יותר, להעביד את הבית, להשכיר אותו, עכשיו מה בא לבדוק עם כדאיות של עסקה? חוסר, נכון? ואם אני מקבל 3,500. אני מחלק את זה במחיר הנכס, ומה קרה לערך של הדירה? עלה, נכון? וככה בעצם אנחנו מייצרים רווח בוודאות ללקוחות, אפילו ברמה שאנחנו לוקחים בחשבון, אצלנו כאילו הזמן זה פקטור, אנחנו לוקחים בחשבון גם אם תהיה איזושהי תנועה בשוק, ואפילו ירד, שעדיין הם יהיו ברווח, זאת אומרת, כל הזמן אנחנו שומרים על התמרון שלי בעסקאות, הוא נורא גבוה, אוקיי? כאילו זה עסקאות, איך שאני מבין את זה, זה עסקאות... עם נכסים, שנקרא לזה הם קצת יותר מיוחדים, שאפשר לעשות איזה שהם שינויים פוטנציאליים, פוטנציאליים, ואז להזכיר את זה אפילו יותר ממה שיש בסביבה. זה אופציה אחת. יש עוד אופציות, אנחנו יכולים לקנות סתם לצורך העניין איזשהו אה, בית קטנצ'יק עם אחוזי בנייה ולעשות בנייה, תוספת בנייה, ולהפוך את הבית לאיזה... עכשיו, מחיר למטר, סתם דוגמא, אם בשכונה זה 10000 אלף. Mm -hmm. אז אני בוא נראה, סתם דוגמא, ב-5,000-6,000 שקל, הרווחתי 6,000 שקל למטר חשבון מאוד פשוט. כאילו, יש אלף ואחת סוגים, זה יכול להיות באמת שינוי תב"ע, זה יכול להיות הרבה מאוד דברים, אה, שלא נדבר בכלל על העניין המסחרי, אתה יודע, לקוחות מסחר, אה, אבל זה, זה, זה גם אתה יותר... כמנהל משרד, אתה גם עושה את העסקאות כאלה, או שאתה בדרך כלל כמישהו שמפקח מלמעלה על מה שקורה ב... שואל אותי אם אני ממש עובד ב... אם אתה כן, כאילו מה... אני אענה לך, אפרופו <אנ> כ... כמנהל משרד. Uh, אני עוד לא הסגן של אלוהים. <laughs> um, אני גם עושה את העסקאות האלה, אני אוהב לשבת עם האנשים, אני אוהב, uh, אתה יודע, להרגיש אותם, זאת אומרת, uh, זה, אני לא יכול לגעת בכולם, מטבע הדברים, כי אנחנו עושים, ברוך השם, הרבה, אבל uh, כן חשוב לי לקבל את הפידבקים, את הריג'קטים, <laughs> את הדברים האלה, בשביל תמיד להשתפר, תמיד להיות טובים יותר, uh, אבל אני, לא רק שאני עושה את העסקאות האלה עם uh, לקוחות, ומלווה אותם, אני גם אפילו, אה, אה, למרות שיש פקח ויש מעצבת פנים ויש הכל, אני אפילו עובר באתרים ואני אפילו אה, אה, יושב על התוכניות עם המעצבת ועל העיצובים ועל הדברים, בשביל באמת לגעת בכל, אה, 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 בדיוק, בכל אה, אה, נותן שירות שיש לנו, בשביל להוציא ממנו את המהרם. אז למד זה... למדת עיצוב פנים, הדרך חלוט, אז... זה לא היה... סיימתי. לא סיימת, אני מבין, אבל האם אה, אתה מרגיש שזה נתן לך עכשיו איזשהו משהו שאתה יכול לתת? ערך נוסף לבן אדם בזה? מעניין, כי למד, כמה זמן למדת? זה ארבע שנים, אני למדתי כולה חצי שנה, עזוב. זה לא... אה, זה לא בהתחלה. כן, זה לא הדוגמה להיתפס. קודם כל, פרשת מוקדם וזה מצוין, עדיף לפרוש מוקדם ולפרוש בשנה השלישית לעשות את השיחה הזאת. אני לא הלכתי ללמוד כי אני באמת חשבתי ש... אני אסביר לך, אני כשנכנסתי ללימודים האלה, זה באמת לא רע עניין אותי, ובאיזשהו שלב הבנתי שכדאי להשאיר את זה כתחביב. זה הכל. זאת אומרת, לא כמשהו להתעסק בו ביום-יום. אבל בדירות שאתם משפצים, אתה לא רואה את עצמך עכשיו חוזר לתחום הזה? לא יודע. לא, לא. ממש לא. אני בא מההיבט הארגוני, הניהולי, העניין של לבחון עסקאות כדאיות, ויותר מהמקום העסקי, פחות מהמקום ה... מגניב. ועכשיו באמת, יש הרבה מתווכים בבאר שבע. מעניין. הרבה. אני לא חושב שיש הרבה. כמה יש לפי דעתך, אין לי מושג אבל. אני אגיד לך למה, כי אני, אולי יכעסו עליי קצת שאני אומר, כשאני אומר שאין הרבה, זה לא אומר שאין הרבה, פשוט. אני לא קורא לכולם מתווכים, זה שיש לו רישיון תיווך לא הופך אותו למתווך, בסדר? בוא בינינו, להוציא רישיון תיווך, סליחה שאני אומר זה, כל אחד יכול. זה באמת כל אחד יכול. ברמה שאם אתה חירש אילם ואיבב, שכל אחד ידבר במקומו, ואתה עושה כזה... נאמר על המבחן. זה מבחן אמריקאי של 25 שאלות. יש לך לטעות עשר פעמים. סיימפליץ, 5 שאלות לטעות עשר פעמים? כן, 15 תשובות נכונות. נו, באמת, גם אם אתה עושה אינד אינדינו, אתה יכול לעבור את הבחינה הזאת, אז זהו. לא, זה, לא, זה לא מה שהופך אותך למתווך נדל"ן. זה למה לא אני אומר, יש משרדים, 80 סוכנים, 100 סוכנים, סיפורים, אין להם 20. מוכן לחתום לך על זה. מה למה? זה אומר? אוקיי, מה זה אומר מתווך? שעובד? שעובד יותר משעה ביום? מתווך? לא, זה לא יראה לא. לא, אז כאילו, מה, מה זה אומר? מתווך מבחינתי זה מישהו שבאמת מכיר את האזור שעובד בו, מבין בנדל"ן, מבין בעולם הריביות, המשכנתאות, יודע באמת לזהות את העסקה הרבה לפני הלקוח שלו, ויודע להבין את הצרכים של הלקוחות שלו, זה מישהו שבאמת יכול לייצר ערך מוסף. כל השאר, עזוב, לא, גם נהג מונית מסיע ממקום למקום, אז הוא מתווך. כאילו מה, זה, זה, לא, זה לא שם. לא, יש okay. הרבה חבר'ה שמתיימרים להיות, אה, חלקם בטוח גם הצליחו, לא סתם אחוז נטישה כל כך גבוה, דרך אגב, 90 אחוז נטישה בתחום הזה. מה, 90 אחוז? אחוז. כאילו. על כל 100 שנכנסים נשארים מסר. אתה מבין? כן, אבל עסקים זה בערך 20-80, אה, זאת אומרת שפשוט היחס הוא עוד יותר... אה, תל... ל... ל... עוד פעם אני אומר, כי אנשים לא מתאימים נכנסים? והרבה פעמים גם מתאים אותם בדרך. דוחפים אותם. דוחפים אותם בכוח, בוא נחתים אותך, נשים עליך הסרט, יאללה, אתה מתווך, תגיד, אני ככה וככה, ממשרד ככה וככה. זהו. מה, אוקיי, והיחסים בין מתווכים, איך אתה רואה את זה, אתה ומתווכים אחרים כשותפים לאותן עסקאות, או מתחרים, זאבים, אותן עסקאות, אבל יש כמות עסקאות מוגבלת, בסופו של דבר. שאלה טובה. אני אענה לך עליה. זה מוקלט. שיהיה מוקלט. <laughs> א', א', אני לא חושב שיש לי מתחרים בכלל, בטח לא פה באזור הדרום, אבל <laughs> אני לא אהיה ימרן, אני לא אשוויצר. זה לא הנקודה, אני אסביר. בסור עוף, הצלחה של סוכן כזה או אחר, זה גם הצלחה שלי. גם אם אני לא רואה מזה, היא, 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 מבחינה כלכלית, משהו כאן ועכשיו, אני אסביר. יש לנו איזשהו עוגה. אה, זה נקרא שוק הנדל"ן, mm -hmm. באזור הדרום לצורך העניין. ככל שיהיה יותר, הפרוסה תהיה יותר גדולה בעסקאות שעוברות דרך תבחין, זה יותר טוב לי, נכון? כן. Mm -hmm. כי תהיה יותר לגיטימציה לעבוד עם סוכני נדל"ן. אוקיי. Okay. אז גם לסוכנים שלי יהיה יותר קל. אז אני, אני לא רואה בזה שמתחרים, כשאני אומר אין לי מתחרים זה לא כי הם לא קיימים, יש מתחרים, פשוט אני, לא רואה, אני רואה בהם ידידים, אני אגיד לך גם בכנות, כאילו אין לי, בסוף תראה, אני באמת, כל אחד, אני אוהב ומכבד את כולם, אין לי אפילו זמן לחשוב על אחרים, בסדר? אין לי כל כך את ה... אבל אני יש... משתפים פעולה. משתפים פעולה. רוצים לזכור עוד בסופו של דבר בערך. משתדלים לשתף פעולה, אני קצת בעניין הזה יכול להגיד לך ש... <אם> אני, <אם> אני, יש, יש הרבה משרדים שהמטרה שלהם זה לקח שתי צדדים, שתי צדדים, עזוב אותך כל ה... כלפי חוץ, <אם> סיפורים. אמרנו אמת, אנחנו עוברים אמת. אני מאוד מאמין בכבוד, ואם אתה כבר נותן לבן אדם לטרוח ולהשקיע את הזמן שלו וזה, אז תן לו עד הסוף הזדמנות, קודם כל. אני פחות צריך לנו לעשות שיתופי פעולה בחוץ, כי אני באמת יודע להתחיל את התהליך ולסיים אותו עד הסוף. הסיבה למה אני כן תמיד פתוח לשיתופי פעולה, זה בשביל תמיד שהסוכנים שלי, אם זה אני והסוכנים שלי, כן ידעו באמת לייצר איך מוסף אמיתי לקוח, ואני אתן לך דוגמא, תחשוב עכשיו שאם אתה היית מתווך, ואני מתווך, ויש לי דירה בבלעדיות. בבלעדי יכול להיות שלקוח שיגיע דרכך, הוא ממשיך איתך, כי מכרת לו בית, הוא לא יודע מה. <אז> למה שאני אמנע ממנו להיכנס לדירה? אין לי את הזכות לעשות את זה, להפך. אני גם בטפסים המשפטיים רשום שאנחנו חייבים לחשוף את הבית, כי אנחנו כל הזמן מוכרים את הרווח הגמור. אז אני ממשיך עם זה, ואני אתן בעד שיתופי פעולה. ואני מאוד מאמין שפרנסה זה אי שם מהקדוש ברוך הוא, אז ככה שאני לא... לא חוסר לזה. אני יכול לספר על איזושהי עסקה, נגיד, מעניינת, משהו, סיפור מעניין, ש... אני אספר לך על היום בבוקר, רוצה? נו, יאללה. יותר מזה, פנה אליי גן דרך ה-CRM, לקוח שרוצה דירה להשקעה, הגיע אליי ברכבת, בחור מקסים מתל אביב, אני לא אגיד את השם שלו, אבל בחור באמת מקסים, הוא רוצה דירה לבת שלו, אמר לי, תשמע, יש לה 300,000 שקל. הון עצמי, ועוד חמש שנים יתקבל עוד משהו כמו חצי מיליון מהמשפחה, לא יודע מה, אני רוצה לקנות דירה, מה אתה ממליץ לי? ככה, זה זה... בטלפון. לקוח כאילו מוכר, מישהו, זה פעם שגיאה שהוא פתאום? לא, לא, היום נפגשנו לראשונה, אני יכול להראות לך, אבינו בהודעה, היום מבסורד. הוא הגיע אליי בתשע, תשע וחצי בבוקר, ישבנו, כוס קפה, ככה... אחרים קוראים לזה סמולדוק, אני רוצה להכיר את הבן אדם. הראתי לא לו דירה דיר. אחת, ואותה או. הוא קונה. ועוד פעם. כן, לא מסובך לעשות לדבר כשיודעים לעשות אותו. הוא הגיע במטרה לקנות עסקה מסוג מסוים. הבאתי לו את אותה עסקה, דרך אגב, בית אה, ברחוב הצבי, פרויקט של יגאל דימרי ואביסרו, אה, מתחם שהולך לפינוי-בינוי. אה, אני מאוד עדין כשאני מוכר את הדברים האלה, כי בסוף לא תמיד הכל תלוי בי, וזה מאוד, אה, אתה יודע, זמנים וכל הדברים האלה. קונה עסקה נהדרת, הוא קונה עשרת אלפים שקל רווח בחודש. מה רע בזה? עוד פעם? עשרת... עשרת אלפים שקל רווח בחודש. כאילו מה זה, הכנסי מסחרות? לא. מה זה עשרת אלפים שקל? זה נורא פחות. אה, כאילו שאתה אומר שלטווח... כמה עולה דירה בדירת ארבע חדרים חדשה מקבלן היום מחיר ממוצע, בבאר שבע, בשכונה, זה יושב על שדרות טוביו, וואלה, גרנד קניון, קח את מגדלי אביסור, תוריד מהמאתיים האלה, בסדר? כמה עולה? כן, זה מיליון שבע מאות? כמה זה? לכיוון השתי מיליון שקל. היום ארבע חדרים במגדלים זה בערך שתיים, שתיים, מאה, משהו שתיים, שתיים. לא, אבל אתה הוריד מאתיים אלף. תוריד 200 אלף. אחד, שמונה? נו, אז הוא קונה ב-900, זה לא מיליון שקל יותר? בעשר שנים, שתיים עשר שנה. מה רע לעשות שמונה, עשר אלף שקל בחודש? חוץ מהשכירות. זאת אומרת, בסיס, אוקיי, אבל זה בסיס אה, תמה, נכון? יש שם פינויים. אה, כבר החתימה. אחרי ועדה מקומית, אחרי רוב של חתימות, שמונים. 8... למה בן אדם כי במקרה הזה גרה אישה חד הורית עם ילד עם צרכים מיוחדים, וזה דירה בקומה עליונה, והוא רוצה לבוא לבית הספקה. כן, כן, כאילו, לא רוצה לחכות עכשיו. כן, לא, תראה, לא כולם, תבין, אנשים הרבה פעמים חושבים רק ממקום כלכלי. כשמדברים על נדל"ן, גם העניין האישי, גם העניין הסנטימנטלי, יש לו הרבה חשיבות. לא, בטח. כאילו, למה אתה קנית בית? למה כל אחד קונה בית? למה בן אדם בונה בית במיליוני שקלים? כן, זה חושב שכן, בונה היום, אבל לא מביאו לו, כן. אבל הוא נהנה מהחיים, ולא זה כדאי. אז היום מה יותר כדאי, לקנות או להשכיר? אני חושב שתמיד התשובה היא לקנות, אם זה אתמול, היום, מחר ומחרתיים. אוקיי. גם זה הנכס, לא יודע, שהוא שווה ארבעה מיליון. אני רוצה לגעת בזה, נורא חשוב לי לגעת בזה. כי תראה, אני אומנם משקיע לא מעט, ברוך השם. ובאמת, תודה לאלוהים, אני עושה עסקאות ברוך השם טובות. כל פעם מישהו אמר לי, תשמע, משקיעים אמיתיים לא קונים דירה, אלא האנשי עסקים הגדולים. גיחכתי, צחקתי ונפנפתי. אני אסביר לך למה. כי זה לא נכון, זאת אומרת, קודם כל לקנות דירה אחת, מינימום, אתה לא חייב לקנות דירה ולחיות בה. אתה יכול לקנות דירה ולהשכיר אותה, ולשכור איפה שאתה רוצה, לך תכניס גם בתאילנד, בקופנגן, מה זה רלוונטי? זה אחד. דבר שני, לקנות דירה, תראה, החיים כל הזמן מתייקרים. מי שחושב שבמדינת ישראל המחירים ירדו, הוא כל כך תלוש מהמציאות שהוא... עזוב, אנחנו לא ניכנס, בטח לא מול המצלמות, תרצה אחרי זה בכיף, גם אתה מבין את מה שאני מבין. אין אופציה כזאת, לא קיימת, בסדר? כל הסיבות למה זה לא יקרה. בסדר? אוקיי. Okay. מסכים איתי? מסכים, אני אחר כך אשאל אותך על זה עוד שאלה, אבל בינתיים... אין בעיה. עכשיו, עכשיו, אם אני לא קונה דירה, סתם דוגמה, ניקח מיליון שקלים, סתם, בשביל שיקל ככה להבנה. היום המיליון שקל בינואר 24 שווה מיליון שקל, נכון? ב-2025, אם כבר לא שווה מיליון, הוא שווה 900-800. אז אם לא, אם, אם לא שמתי אותו בנדלן, אני לא במשחק הזה. הערך, זאת אומרת, כל מה שאני עובד כל חודש, אותו מהנדס, עובד בחינם בעצם. כי אם הוא מרוויח 15 אלף בחודש, שזה סך הכל 170-80 אלף שקל בשנה, ועלה ב-200 אלף שקל בשנה ערך נדל"ני, לא, זהו... הוא עובד בחינם. עזוב בחוץ, הוא פשוט עובד בחינם. כן. תיכף שלא לדבר על לחסוך ולהתקדם. מה, אבל לא כל שנה זה עולה עכשיו ב-20 אחוז. שמי יעלה כל שנה ב-20 אחוז? שיעלה ב-2 אחוז. כן, שתי אחוז זה גם... פחות משתי או אחוז, אחוז, אחוז לא יכול לעלות. לא, לא. סטטיסטית אה, לא... שנים, לא זה לא... גם אם תיקף עשר שנים, תחלק, תראה שתבין, אפילו יותר, גם חמש ושש אחוז עולה. אז אתה מבין מה אני אומר? יש עסקאות, דרך אגב, העניין הזה של עליית ערך, בואו נדבר על זה, אנשים בטוחים שלעשות של... עליית ערך זה רק לא תלוי בי, כ... כיזם או כמשקיע או כבעל דירה שרוצה אפילו מגורים. זה כן תלוי בי, זה לא רק תלוי בשוק, כי אני יכול גם לאתר עסקאות. שלפעמים מבחינה משפטית קצת יותר מורכבות, אבל... אפשר לעשות. אבל יש איזה עניין, או לקנות קרקע ולעשות איזשהו משהו, אז, אז זה חלק מ-100 אחוז, זה איפשהו 50 אחוז, יכול להיות תלוי גם בי. נכון. כפי שחקן במגרש הזה. אוקיי, והיום נגיד, יש יותר משקיעים, או יותר אה, אנשים שקונים דירה באמת למגורים? אם אנחנו מדברים... אה... על 24, אז uh, אני יכול להגיד לך שאני בטוח שכל מי שנוגע בתחום הזה יסכים איתי. Uh, 24, להערכתי, כן, ברמה האישית, צפויה להיות שנה טובה מבחינה כלכלית. יש אנשים שחולקים עליי, אני חושב שהם uh, צריכים לקרוא עוד קצת. Uh, אבל אתה יודע, מה שזה מצחיק, כי, כי לא תמיד מה שהתחזיות אומרות זה מה שקורה בשטח. ברוב המקרים זה אפילו הפוך. כי אנשים אומרים, מלחמה, אני צריך להחזיר כסף, מאיפה הם אנשים כסף? עזוב, אנשים מגייסים כסף. אני כן רואה ומזהה התעוררות עזה מאוד בשוק. של מה? של משקיעים? גם וגם. גם וגם, כי אנשים מבינים לאיפה אנחנו הולכים. א', אנשים לומדים מההיסטוריה, היא לא משקרת אף פעם. עכשיו, תבין, זה אומרים, יש כל מיני סרטונים שראיתי של אנשים שעושים נדל"ן. שמתחילים לעשות לך כולם את אותו סרטון, כולם עושים לך מה? תשמע, מתחילים לספר לך על כל מלחמה שהייתה וגם מה <אח> קרה אחרי. עזוב, זה רשום בגוגל, לא צריך לעשות על זה סרטון. אבל, <אח> כן, אבל, אבל, יש סיבה למה עולה, עולה אחרי מלחמה אה, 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 הנדל"ן. זה לא סתם. השינוע מתייקר, <אח> אין פועלים, צריך לעורר את המשק מבחינה כלכלית, מורידים את הריביות, נכון? אחת הפעולות <אח> הראשונות, <אח> ירד ירד עוד. אחת הפעולות הראשונות, צריך להזרים כסף להחזיר את המלחמה הזאת. מדינת ישראל לוקחת הלוואה, צריך להחזיר אותה. בקיצור, זה הרבה מאוד, אה... מכלול של הרבה מאוד דברים. איך שלא תהפוך את זה, חייב להעלות את הערך. תודה רבה, דניאל טל. וואי, מאוד נהניתי. תודה רבה.